בערבית אומרים השורטה פי חדמת א-שעב. המשטרה קיימת על מנת לשרת את הציבור. איך רוב התושבים הערבים בישראל לא מרגישים שהמשטרה משרתת אותם? כל הזמן שהמשטרה לא עושה את עבודתה, אני לא צריך תחנת משטרה. אנחנו מדברים על כל שנה עלייה במספרי הנרצחים. מ-10 שנים האחרונות ספרנו 15 מקרי רצח, היום אנחנו סופרים 75 עד השנה, והשנה עוד לא הסתיימה. משטרה על הפנים, אויבת לערבים! ולאן, נדעוקום המוסתמעין על אקרים, אינם כולתום, פי מרכבת ופי מנזל ופי כל מקן, אלא לוקו פי דקיקת סמט احتجاجيه على استفحال العنف. هاي صورتها بالجامعه بالقدس. شو اقول لك دخرفت عن امل كتابه الحياه. 14 שנים חלפו מאז מקרי הרצח שזעזע את החברה הערבית. אמל, סטודנטית בת 23 מאום אל-פחם, נרצחה בדם קר בזמן שישבה עם משפחתה בחצר הבית. וכמו רוב מקרי הרצח בחברה הערבית, המשפחה סובלת, חיה עם הזכרונות הקשים, והרוצח עדיין מסתובב חופשי. רחת אנו וג'וז על כנס, וקעדנו מענה תנייהו, ועודנו כאנו חלס. אלא תלע למוג'רמים. האנשים ברחוב רואים אוזלת יד המשטרה, ולכן הדרישה העממית שבאה בהפגנות באופן ספונטני, תסגרו את ה... אנחנו לא רוצים אתכם, אתם לא רוצים כלום, אז אנחנו לא רוצים אתכם. הרבה סבל, הרוגים ופצועים כתוצאה מהאלימות, והקריאה הרווחת בהפגנות היא דווקא לסגור את תחנות המשטרה במקום לשבר את תפקודן. לכאורה זה לא נשמע הגיוני, אבל לתושבים הערביים יש לכך הסבר. בוא נדמיין שתחנת המשטרה במלחם נסגרה. תשמעי, היא יכולה לסגר, יש תחנה כאן בעירון, הייתה תחנה בעירון והיה פחות מקרי אלימות. עכשיו אנשים יגידו גם, הזיכרון שלך קצר, אני אגיד לכם, הזיכרון שלי הוא מצוין, הוא לא קצר, אני זוכר בדיוק, אני חי את היישוב, מאז היותי ילד. סוחרי סמים, האם תפסו אחד? יריות בכפר, האם תפסו אחד? האם פענחו מקרי אחד? אז מה תועלת מהתחנות האלה? מותרת? אני חושב שמותרת. אם יש תחנת משטרה מבלי שיש בידה היכולת להרתיע, אז אני אומר לך שתחנת משטרה מיותרת תוך היישוב. מאוד חשוב להפריד בין עניין של אלימות ובין בעניין של פשע מאורגן. כשאנחנו מדברים על אלימות בתוך החברה, אז יש צורך בתוכנית הוליסטית ששותפים בה גם הורים, שותפים בה גם מורים, גם בתי ספר, גם מוסדות קהילתיים. אבל כשמדברים על פשע מאורגן, היחודים שיכולים להיאבק בפשע מאורגן זה משטרה. מתחילת שנת 2019 משטרת ישראל פענחה 31 מקרי רצח בחברה הערבית. אנחנו נתקלים באתגרים כמו ניקוי זירת האווירה בחומרים כימיים, מחיקת תוכן מצלמות האבטחה, חוסר שיתוף פעולה של עדי ראייה שנתקלים שם, והסתרת כלי הרצח, לפעמים גם על ידי משפחת הנפגע. האתגרים האלה אנחנו לא פוגשים אותם במקרי רצח בחברה היהודית, בתוך החברה הישראלית בכלל. בחברה הערבית יש תופעות
שלא קיימות במקומות אחרים במדינת ישראל. האשמת הקורבן זה אסטרטגיה שמשתמשת בה, משתמש בה ארדן, משתמשת בה הממשלה לשנים, שאנחנו, אנחנו הבעיה, תלכו ותטפלו בעצמכם. זה כמו הטענה שכל הזמן אנחנו שומעים אותה מהמשטרה, אתם לא משתפים פעולה. ולמרות חוסר האמון של התושבים בהגנה שתספק להם המשטרה, במידה והם יעידו נגד עבריינים, יש גם מקרים שבהם המידע כן נמסר למשטרה. פנה אליי אזרח אחד, למשל, שבמקרה גילה הרבה דברים על הברחת נשק. באופן מקרה הוא נקלע לדבר הזה בגלל שהוא חיפש אחרי גניבת רכב שלו וניסה לאסוף ראיות על גניבת רכב, והוא מצא דברים אחרים. העברות נשק מול מצלמות, רואים את זה במצלמות אבטחה של בתים, של בתי עסק, והוא העביר את זה לתחנת המשטרה, ותחנת המשטרה לא עשתה עם זה שום דבר, כלום. מדובר באזרח פשוט, באזרח רגיל. בוא נגיד, אם המשטרה הייתה עושה את העבודה שלה, הייתה מוצאת הרבה דברים, יותר מאזרח רגיל. למה לדעתך המשטרה לא עושה עבודה מספקת ביישובים הערבים? המשטרה היא חלק מהבעיה, היא לא כל הבעיה. היא חלק מהבעיה כי המשטרה אינה מקצה מספיק משאבים וכוחות כדי להתגבר על בעיית האלימות. אין מחסור בכוח אדם. הטענה הזאת היא טענה שקרית מיסודה. כדי לטפל בפשע המאורגן בתוך החברה הערבית, לא צריך עוד כוחות, יש כוחות מספיק. צריך להחליט, לשים על האג'נדה של המשטרה, המאבק בפשע המאורגן כסדר עדיפות ראשונה. בתطمن علي بتل ابيب اكثر من ام الفحم. بطمن عليك انك اشطر. هاني يروح هاني يروح على الشغور هنا على بعيننا بعين جرار بضلنا قاعد تيجي بكل طنيب عليك يا امه بامرار بكون بده يروح يشتري بكل سنة تطلع معك. نحن كل يوم بكفار شو معين الطريوت وزي عمر دبر احد بشو شيش هربيت صايرين شي محزكين بنشي ونحن خبرين بحكم لتساري اراه لعود هيريك ولاي بعود شبوع ولاي بعود شبوعين. איך יכול להיות שיש המון נשק ורוב המקרי הרצח השתמשו בהן בנשק חם? מאיפה מביאים אותם? אני יכול להגיד לך שיותר מ-50% מכלי הנשק שמגיעים לרחוב הערבי לאותם גורמים עבריינים מגיעים משטחי יהודה ושומרון. אין יום שאנחנו לא תופסים אמצעי לחימה לא חוקיים. אבל כנראה שלא תופסים מספיק. לא חוקיים. אנחנו הצלחנו למנוע ביותר מפעם אחת, גם בגבול הירדני, גם בגבול הלבנוני וגם בגבול הדרומי המצרי, הברחות של כלי נשק. שלא יגידו לי שהם לא יודעים. הם יודעים שטיל יוצא בסודן, שטיל יוצא באפגניסטן ובאיראן. הם יודעים מאוד איפה נמצא הנשק בתוך החברה הערבית. ולכן לייבש את מקורות הנשק זה תפקיד המשטרה. אתה לא חושב שהמשטרה אולי נכשלה? חד משמעית אני לא חושב. כי אנחנו פענחנו מתחילת השנה 31 מקרי רצח. ואיך שאמרתי לך, זה לא מספיק, בוודאי שזה לא מספיק, בוודאי. והשאלה שנשארה ללא תשובה, למה כשמדובר בהריסת בתים או דיכוי הפגנות ביישובים הערביים, יש מספיק כוח אדם וניידות, בעוד שלהגנה על התושבים מפני אלימות, אין. 14 שנה, תחיילה, ישנה, הדיש אליום בכל בעלה, לג'וזה. صافنين بقول له روح شوف اتن روح المركز شو بدي اروح اقول لهم شو بدي اروح اساوي شو بدي اروح اقول له طيب من نساوي بعد الشهر מרבית הגזענות ואת מרבית הדברים, אני רואה את זה דווקא מהחברה היהודית, כלפי החברה הערבית. נדירים מאוד המקרים שחוויתי גזענות בתוך החברה הערבית. אני חוויתי אותה במעל ל-95% בחברה היהודית. לא הרגשתי שנאה, לא אמרו לי יהודי מסריח, למרות שכולם ידעו שאמא שלי יהודיה. אבל ערבי מסריח אני שמעתי הרבה כשלמדתי בית ספר יהודי. אני פעיל גם פוליטית וגם חברתית כבר מעל לחמש שנים. את יודעת, הסיפור שלי הרי זה שאני גדלתי גם בחברה היהודית וגם בחברה הערבית. כלומר,
כחצי-חצי, יצא לי, אני מכיר את הנקודת מבט של החברה היהודית, וכנ"ל גם של הערבית. אתה היית מגדיר את עצמך כערבי או כפלסטיני? בגדול, אני מגדיר את עצמי קודם כל כבן אדם, אבל מי אני? ערבי שמחזיק בתעודת זהות, מחזיק באזרחות ישראלית. ישראלי אני מגדיר את עצמי, כן? אין לי בעיה להגדיר את עצמי ככזה. לגבי הזהות האתנית, תראי, אני יכול להיות גם זה וגם זה. אני לא יכול להתכחש לעובדה שהרבה פעמים, בעבר לפחות, היה בלבול בזהות. כלומר, מה אני יותר יהודי, אני יותר מוסלמי, מה השפה שלי, מה הלאום שלי. היה את הבלבול הזה. בבית חגגנו את הכל. הכל. אני עשיתי בר מצווה, עליתי לתורה, ושבוע אחרי מצאתי את עצמי באל-אקצה, מתפלל. זה נשמע מוזר, אבל כן, אני לגמרי מחובר לאסלאם וליהדות, ואני מאוד אוהב את שניהם. מאוד אוהב. בעקבות המצב, בעצם הגזענות והכל, המון אנשים שהם חצי-חצי, הם פשוט מסתירים את החצי הערבי שלהם. הם, אני לא מדבר עכשיו על לוסי איוב וזה, שהיא גם חצי-חצי וכאלה שהם פשוט פרסמו וכולם זה. אבל יש הרבה אנשים אנונימיים שפשוט מסתירים את החצי הערבי שלהם, כי ככה זה הרבה יותר קל. באמת, אני אומר לך, כיהודי, כשאתה נטו יהודי, זה הרבה יותר קל. אני חושב ש... אני מעביר לאנשים משני הצדדים, אגב, לא רק לחברה היהודית, אלא גם לחברה הערבית, אני אתן להם ככה פתח. למה קורה בחברה היהודית ומאיפה ומה מניע את החברה היהודית לגזענות וכל זה. רוב היהודים וגם כאלה שהייתי מחשיב כגזענים הם לא אנשים רעים. ומה זה אומר עבורך להיות פעיל ממש? להיות פעיל זה להיות כל הזמן, לעקוב אחרי אירועים שקורים, כל הזמן לכתוב, להיות מעודכן מה שנקרא. בפייסבוק אצלי אני גם כותב על חוויות אישיות. כל מה שקשור ליחסים יהודים וערבים, זה התחום שמאוד נוגע לליבי, מה שנקרא. אתה מעבד שהם חדשות אלטרנטיביות לאנשים, נכון? כאילו, הם לא מקבלים את החדשות שאתה מציג ודברים שקורים במקומות אחרים. תראי, אני לא כתב חדשות, אבל אני כן, הפוסטים שלי מקבלים הרבה טראפיק, הם מקבלים הרבה חשיפה, ואני מנסה כביכול בפוסטים שלי להראות להם את הנקודת מבט של... איך מרגיש הערבי שגר כאן בישראל. לצד התגובות הטובות, אז יש גם את התגובות הרעות לצערי. קיבלתי איומים, קיבלתי המון קללות, קיבלתי המון... אפילו לא רק בפייסבוק, זה גם הגיע למצב שזיהו אותי ברחוב ואיזה מישהי התחילה ממש לקלל אותי. אבל אני לא יכול להגיד שזה לא מפחיד. זה מפחיד, כי לכי תדעי על מי נפלת עכשיו, לכי תדעי איזה בן אדם מתקשר אלייך. ומצד שני זה גם די עצוב. זה גם די עצוב שבסופו של דבר בן אדם שמקדם דו-קיום ושותפות ערבית-יהודית, ובאמת מאמין בשוויון, אמור לחוות את התקיפות האלה. עד לפני חודשיים בערך, הפייסבוק שלי היה פתוח לכולם, ובעקבות הכללות, המון כללות שספקתי בפייסבוק, נאלצתי פשוט לשנות את זה שרק חברים יכולים להגיב. ובעצם בפייסבוק אתה מרגיש שאתה עושה שינוי? אני כן מרגיש שאני מצליח לשנות אנשים מסוימים, לשנות להם את התפיסה, לתת להם קצת לחשוב מזווית אחרת, לראות את הדברים בצורה אחרת. אז כן, אז בנישה הקטנה שלי אני עושה את השינוי הקטן, מה שנקרא אצל אנשים, ו... זה מרגש אותי לגמרי, זה כאילו גורם לי לניצוץ של תקווה כזה. חברה שלי, יש לך ראש של בחורה, ואתה בחורה, בחורה, כמו שהילד המתוק הוא אמר לי בהערכה, את בחור, בחורה, או להפך, בחורה, בחור.
כי מההתחלה מפחיתים בערך נשים, מה אפשר לעשות? אבל הראש המסובב שלך עושה אותך לגור עם בחורה. היא אולי בחורה, בחור באמת, אבל אתם לא מדברים על זה. מנהלים חיים ממוסדים כמו שצריך, דומים לכל החיים האחרים, אבל ריקים לגמרי, רק כלפי חוץ. בלי תכנים שאין, שאין, כי המהויות שלכם אחרות, והן שותקות ומושתקות ומצונזרות. היא אולי לא יודעת, ואולי גם לא תדע, שהיא לסבית שמעדיפה בחורים, ואתה הומו שמעדיף בחורות, ואתה בחורה, היא בחור. זה די מסתדר ביחד, הרי המוח מה שמשנה, ולא הצורה הגופנית. ביצים אדומות המסתירות כוס תאוותני וכוס המסתיר ביצים. אבל אני יש לי רגשות מדויקים, אני שומעת את הקול הדפוק שלך, המאושן, השרוף, הציני, ואני מכירה מזווית הפגיעה שאתה פוגע בי את הקול של ההומו שתפס אותי בטעות, והוא מנצל אותה עד הסוף כדי לעבוד עליי, עורף לי ומחכה שאתן הכל. באמת, באמת, איזה טעות. התייחסתי אליך כאל בחור, קראתי לו אתה. את. את מנצלת את ההזדמנות, עולה על בורותי הרגעית וצולבת אותי מיד, שוכחת את עצמך ואת הבעיה המרכזית של חייך. אולי נזכרת בהן דרך שכחתי. מעליי שוכב פרצוף שמחכה לרגישות לא הכרתית מצידי כדי להסתכל. בלי לחשוב שאני יכולה ללמוד מזה משהו בהילוך חוזר, כדי להציב לך מלכודת יותר מתוחכמת בפעם הבאה. זו רשעות נשית. אני מגייסת פתגם לעזרת הבנתי וקופצת על המציאה. בחיי אפשר להבין משהו. ממש מבנה נשי טיפוסי. רשעות נשי. ולהיות תמיד עצמך. חברה שלי מתוקה עם ביצים וגוף של בחור. החברה הראשונה שלי שממנה אני מבינה איך ראש של בחורה עובד. משהו שאפשר להפריד אותו ולשמוע כקול נקי, שאי אפשר לשחקו אם לא יודעים אותו כאילו שאיננו. אין כוס בין הרגליים, אין זין שם. נשמה חסרת גוף מסתובבת בבית, מה שמסביר את האמונות בהישארות הנפש מניתוקה מהגוף, מהתודעה. הנפש אין לה גוף, אבל לגוף יש נפש. הבעות הפנים מכחישות את קיומו של הגוף. כל הזמן מדברים עלינו הנפש ואלוהים, וזה טוב מאוד. אחרת היינו שוכחים שאנו קיימים, חיים. אחרת הכל היה הולך לאיבוד בלי ההפרדה של צד שלישי. במקרה הזה אימות זהות בלתי אפשרית, אבל חשדנית מספיק. אני זוכרת שהתעוררתי ומצאתי את עצמי שכובה, כשפלג גופי התחתון ללא בגדים. יוסי שכב על הספה ממול וישן. אני לא עשיתי משהו בניגוד לרצונה. תמי לא ברחה או צעקה, אנחנו התנשקנו וזרמנו.
אין לי מושג מה היא רוצה, היא לא תוציא אותי המפלצת בכל הסיפור הזה. יום שלם שכבתי במיטה ורק בכיתי. לא יכולתי לעכל את מה שקרה, לא ידעתי מה לעשות. אני מכירה מישהי שהגישה תלונה ואני זוכרת כמה קשה היה לה. בערב שיזמה עמותת בצדק, מציגים שחקנים מול קהל את הלך הדברים שעולים במפגשי צדק מאחה לפגיעות מיניות. צדק מאחה הוא הליך שבו נפגשים הפוגע והנפגעת בנוכחות מנחים שהוכשרו לתהליך, כדי לאפשר לפוגע להבין את השלכות הפגיעה שגרם, לקחת אחריות ולהיות שותף לבניית תוכנית מוסכמת לתיקון ולפיצוי. הרעיון הוא שבמקום שהרשויות באמצעות בתי המשפט יפתרו את הקונפליקט הפלילי שבין האזרח לבין הציבור, לבין הקהילה, צריך להבין שגם לקהילה יש כלים משלה לעשות את זה לפעמים יותר טוב, וגם באופן שמאפשר לנפגעי העבירה העצמה, הבנה יותר של התהליך שהתרחש ויכולת להתמודד עם הפגיעות או עם הזיכרונות של אותו אירוע פלילי. פני לייסט עבדה במשך שנים כרכזת ליווי בהליך הפלילי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית. שם היא נחשפה לצרכים של הנפגעות שההליך הפלילי לא יכול היה לספק עבורן. נוכחתי לדעת שנפגעות גם כאשר הן מגישות כבר תלונה וגם כאשר כבר מתנהל התיק במקרה שלהן, משהו חסר, הם לא מקבלות את המענים האמיתיים שהן מרגישות, גם אפילו עם ירושה, עדיין לא כולן, אבל להרבה מהן חסר משהו. והתחלתי לחפש מה חסר, והאמת היא שגם הגיעו אליי הרבה מאוד נפגעות עם בקשות שלא היו במסגרת התפקיד שלי. תלכי לדבר איתו, אני רוצה לדבר איתו, אני רוצה לשאול אותו, אני רוצה לשלוח לו מכתב. בקשות שהן ממש מחוץ לספירה של עולם המשפט, שאתה הולך ובודק האם יש מישהו נאשם, שאפשר למצות את הדין איתו. בכל אירוע, תמיד, כל אחד ואחת חוות את ההתרחשות באופן אחר ושונה. לכן בתהליכים שלנו, אנחנו נותנות מקום לחוויה האישית ולהכרה בה. למרות שצדק מאחה בעבירות מין מוכח כמטיב עם מצבן הנפשי של הנפגעות, הפרקליטות המשפטית אינה מנגישה את השימוש בהליכים אלו. נפגעות רבות מתארות את ההליך הפלילי כטראומטי, בשל השחזור הכואב של הפגיעה מול מערכת משפטית המטילה ספק. אני חושבת שהמדינה עוד רחוקה. הפרקליטויות, התובעים, הם עדיין רחוקים להיכנס לתוך תפיסה שצריך בעצם גם לדבר על הפגיעה, שיש בצד השני. פגיעה מינית קורית בתוך מערכת יחסים. והתיקון שלה, חלק מהחלמה המשמעותי יכול להיות בתוך מערכת יחסים. ובעצם יש משקל מאוד גדול למי שנפגע. כיוון ש-88% מהנפגעות מינית נפגעו על ידי אדם שהכירו, ולא פעם בתוך המשפחה, רק מעטות מגישות תלונה במשטרה. קוראים לי אורלי, אני עברתי פגיעה מינית קשה בילדות, מגיל 5 בערך עד 20. הפוגע הזה היה בעלה של אחות של אמא שלי. לי כן היה הליך משפטי ארוך ו... הפוגע הורשע. אני חייתי בסרט בראש שאני בעצם הכל יכל להסתדר אם רק הייתי מספרת, ואיך שאני אספר, המשפחה שלי המורחבת תחבק אותי, יעשו משהו, או שיוקיעו אותו, או שיכריחו אותו להתמודד מול הפגיעה, אבל זה לא היה ככה, וזה מה שהייתי זקוקה לו. האפקט המיטיב של התהליך המאחה בא לידי ביטוי גם בעבירות שאינן על רקע תקיפה מינית. ירון לעולם לא הסתבך עם החוק, עד אשר נקלע לקונפליקט אלים עם נוסעת במסגרת עבודתו כנהג אוטובוס. התיק הפלילי שנפתח נגדו היה יכול להסתיים בשלילת רישיון ומאסר. לעתים אדם נקלע לאיזושהי סיטואציה שלא באשמתו, והוא מרגיש סוג של לחץ, כאילו דחקו אותך לפינה ואתה עושה איזשהו מעשה בשבריר של שנייה מתוך אימפולס, מתוך דחף רגעי, שהוא נראה לך באותו רגע הדבר הכי נכון לעשות. עורך הדין פוקס ברומר הציע לירון להשתתף בהליך צדק מאחה. במהלכו התקיימו מפגשים עם הנפגעת בליווי מנחים מקצועיים ובהשתתפות תומכים ובני משפחה של שני הצדדים. לא היה בטוח שנסיים שם בהסכם. היה שם מתח עצום וכל צד סיפר את הזווית שלו, וזה נראה שיש סוג של ריחוק, ובאיזשהו שלב דווקא התומכת מהצד הקרוב יצרה קשר עם הנפגעת והתפתח דיאלוג שלאט לאט הלך והשתחרר. גם התומכים של הצעירה המעורבת היו מאוד קונסטרוקטיביים וסייעו ותמכו בעצם בתהליך הזה של האיחוי. גם אני וגם היא הבנו שאנחנו צריכים להגיע לפשרה ולעשות כמו שנקרא סוג של סולחה,
כדי שנוכל לפתור את הנושא בצורה הרבה יותר טובה, כי גם היא בסופו של דניאל, אני חושב, לא רצתה שיגרם לי נזק גדול ממה שכבר נגרם. בסופו של דבר נחתם הסכם איחוי, בו הוסכם על פיצוי כספי הולם, והתיק הפלילי כנגד ירון נסגר. נפרדנו אז בחיבוק, יצאנו ולקחנו את הטרם. התברר שאחר כך היא עבדה אצלנו במקום עבודה איפה שאני עובד, והתראינו על בסיס יומיומי, וכל בוקר היינו מתחבקים, אומרים בוקר טוב ושלום, ומחליפים עוגה ומחליפים שתייה. גישת הצדק המאחה מותנית בהסכמת שני הצדדים, ואינה מתאימה לכל סוגי העבריינות. אך מתברר כי במקרים בהם הליך הצדק המאחה יכול לחולל מהפך של ממש, הממסד ממעט להשתמש בו. בואו נגיד אפילו שאנחנו מגיעות למצב שאנשים משלמים את המחיר, יש את הביטוי הזה, משלמים את חובם לחברה ויושבים בכלא. 90% מהם חוזרים אחר כך לעשות את הפשעים שהם עשו או פשעים אחרים. באיזה אופן זה מקדם אותנו בדיוק? מדובר בתהליך קהילתי טוב שמוכיח את עצמו בוודאי סטטיסטית ביכולת למנוע חזרתיות בצורה יעילה בהרבה מההליכים הפליליים המסורבלים הקיימים והשגרתיים כיום. חשבתי שזרמנו. אני באמת לא הבנתי את גודל הפגיעה. אני שומע מה שאת אומרת עכשיו, אני מרגיש היום. במשך שנים הורגלנו להאמין שהרחקת עבריין מהחברה והכנסתו לכלא היא המענה העולם לעבריינות. אך מספר העבריינים שחוזרים על הפגיעה עולה. בהליך של צדק מאחה, ההתמודדות של הפוגע מול הנפגע וההכרה שלו בעוול שגרם מפחיתים את הסיכוי לבצע את אותה עבירה בעתיד. אם היום היו שואלים אותי לבחור בין תהליך משפטי לאופציה שבו הפוגע היה לוקח אחריות על המעשים שלו, אני חושבת שהשיקום שלי היה הרבה יותר טוב, הייתי פחות מדממת בדרך.